גבעת האולפנה. יש עכשיו ויכוח של מה עושים עם הסיפור הזה, לאן זה הולך? האם יהיה פינוי? האם תמצאו חקיקה עוקפת? מה תעשו? לפי דעתי אין חקיקה עוקפת, זה לא בארסנל הכלים, זה לא חוקתי, זה נוגד את המשפט הבינלאומי. גם חוק רטרואקטיבי לא יכול לבטל פסיקה לגבי דבר שכבר קרה. אם יהיה משפט שאתה מגיש נגדי, וכתוב שאתה זוכה ב100,000 שקל, אני לא יכול בחקיקה לבטל את הזכות שלך. Mm-hmm. יכול לבטל מכאן או להבא פסיקה אחרת. לכן אין חקיקה. צריך לא לסכן את כל ההתיישבות בגלל העמידה על קרקע פרטית של הרב. אבל אם אין חקיקה, יש פינוי. נכון, ואני חושב, כן, בהחלט, ואני חושב שהאחריות למי שדואג להתיישבות, ל-350,000 יהודים שגרים ביוש, לא להעמיד בכל העולם את ההתיישבות על גזל אדמה פרטית, גם אם בטעות. אבל ברגע שיש אדמה פרטית, אנחנו לא יושבים שם. אז אתה מעריך בעצם שמה שיקרה, שבמועד שבית המשפט קבע, האנשים האלה יפונו מבתיהם. תראה, אני לא נביא, כך צריך להיות, אני לא רואה מצב שממשלה... חבר בפורום שמחליטים. אני לא רואה מצב שממשלה לא מכבדת את הפסקים של בית משפט. זה דבר שלא יכול להיות, אסור שיהיה.